רבנו גילה את הצירוף של 10 מזמורי תהילים שפועלים תיקון גדול מאוד, וכידוע שרבנו קרא לזה התיקון הכללי. ורבנו, כשהוא גילה את זה, אז רבנו אמר שכל הצדיקים מבריאת העולם רצו לגלות את הסוד הזה, כי יש סוד בצירוף של 10 מזמורים שרבנו גילה, שהעולם נוהגים לקרוא לזה התיקון הכללי. ואחד הדברים שאנחנו פועלים בזה, אנחנו חוזרים להתחבר. על ידי שאנחנו אומרים את התיקון הכללי, אנחנו חוזרים ומייצבים את החיים שלנו. החפץ חיים כותב שבשעה שאנחנו מרגישים שמידת הדין מתגברת, אין בכללות, אין בפרטות אצלנו, ואנחנו מתחזקים באמירת התהילים, ומדברים עם הקדוש ברוך הוא, כאשר ידבר איש עם רעהו, ובהוספה, אנחנו מוסיפים את מה שרבנו אומר, בצירוף של 10 מזמורים שנקראים התיקון הכללי, על ידי זה אנחנו יכולים להמתיק את הדינים. כוח גדול מאוד, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, ובפרט בדור שלנו, על ידי הדיבור איתו, בדרך של התבודדות, בדרך של שיחה, אדם הולך בדרך, אדם נוסע ברכב, להתחזק מאוד בלדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתרגל, ולדעת שעיקר המלחמה שלנו היום היא מלחמה רוחנית ומלחמה נפשית. ועל ידי התיקון הכללי והדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים לנצח את המלחמה, ובעזרת השם גם ננצח אותה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.